שלים, בית ממחולות, בשתי קומות. אז אנחנו מגיעים לפה כבר עם ניסיון של שני בתים שכבר בנינו ממחולות. אז יש לנו את הממד, יש את הקורה שאמורה לתמוך את המחולות בקומה העליונה, הקומה התחתונה כבר כאן. הכל מפולס, בשלבי חיבור העמוד הקטן הזה הולך לרדת והכל יהיה באוויר. ווואלה, מתקדמים, מחולות, הבית השלישי. כן, אז אנחנו כאן וזה באשלים, וזה ליד התחנה הטרמוסולרית, וזה ממש ממש מגניב לבנות ליד הפלא הזה עוד פלא חדש. המחולה הזאת שעומדת כאן הולכת להיחתך לשתיים, חלק ממנה הולך לעמוד בצורה אנכית ולשמש כחדר מדרגות, והחלק השני הולך להיות חלק שיצטרף לקומה העליונה וירחיב אותה. כיף, כל פעם מחדש, להגיע לשטח, לראות דברים לא קונבנציונליים. לראות את הדברים קורים במציאות, איך מהתוכניות, מההדמיות, ממקמים הכל בצורה מדויקת. אנחנו כאן כדי לשים לב שהכל באמת קורה לפי התוכניות, ושאנחנו בונים את הבית בצורה חלקה, פשוטה ומהירה, אפילו שזה בית ממחולות. אנחנו כבר שוחים עם הזרם הזה, כבר בית שלישי, בית המחולות השלישי באשלים.